ערב טוב לאלוף במילואים עמוס ידלין, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב. לשעבר ראש אמ"ן כאמור, והיום ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי, והנה מאמר שאתה מפרסם אתמול באתר האינטרנט של המכון למחקרי ביטחון לאומי. מאמר באמת מרתק ומפורט עד מאוד. יש תחושה מרוח הדברים של נתניהו שהוא כמעט קרא את המאמר שלך. כן, אני לא יופתע אם הוא קרא, אבל מה שחשוב באמת זה מה היה בשיחה בינו לבין הנשיא, ומה הדברים שהם סיכמו עליהם. כי תראי, היו פה שני אירועים שמאוד מתוקשרים. אחד, מסע החיוכים והקסם של נשיא איראן החדש, שעורר פה חשש מאוד גדול, שהסתכלתי, צפיתי בתקשורת בסוף השבוע, הייתה פה כמעט פאניקה. ומצד שני, ביקור של ראש הממשלה, שצריך לפגש ונפגש עם הנשיא, וגם זה, עם כל הכבוד וכל החשיבות התקשורתית, השאלה לאן הולכים מפה. עכשיו, יש בעצם שלושה דברים שצריך להתייחס אליהם. אחד הוא התהליך שמתחיל בין ארצות הברית לבין איראן. אני הצעתי בנייר שהזכרת, ואני מציע גם עכשיו, לא להתנגד לתהליך הזה. כלומר, לבוא ברוח חיובית דווקא. כן, להפך. הסנקציות שאנחנו כל כך לחצנו לזה שהם יוטלו על איראן, והיה איזשהו ספק האם הם עובדות או לא, בחירתו של רוחני על ידי הבוחרים האיראני, והאסטרטגיה שבה הוא נקט בבואו לארצות הברית למסע ומתן, הם הוכחה חד משמעית להצלחת הסנקציות. ואנחנו לא צריכים להתנגד, לא למסע ומתן ולא להסכם. אבל אנחנו צריכים לשים לב היטב שגם המסע ומתן מתנהל על פי פרמטרים שלא ישחקו לטובת האיראנים, ושההסכם הוא הסכם כזה שעוצר את איראן מלהתקדם לגרעין ולא שומר לה את האופציה לפרוץ לגרעין בזמן מאוד קצר. אוקיי, שזה בעצם המצב שהיא נמצאת פה כעת, נכון? כמה זמן, תוך כמה זמן איראן יכולה לייצר 6-7 פצצות? תראי, אנחנו בדרך כלל בודקים את הפצצה הראשונה, כי ההנחה היא שאחרי פצצה אחת לא מתעסקים איתה. האפשרות לפרוץ לפצצה אחת מבחינת השארת החומר הוא היום עניין של חודשים. במקביל צריך גם לפתח את מערכת הנשק, את ראש הנפץ. פה המדידה ההנדסית היא טיפה יותר מסובכת, ויש כאלה שמתייחסים לזה כזמן מאוד קצר, ויש כאלה שאומרים שזה יותר. אבל בוא נגיד שהאיראנים פורצים היום לפצצה, אם הם רוצים, תוך חודשים. וזאת ברירת המחדל. ברירת המחדל זה לא שאנחנו היום במצב שאין לאיראנים כלום, והמסע ומתן הולך לתת להם משהו. אנחנו במצב שהאיראנים מאוד קרובים לפצצה, מרחק של החלטה. אז אתה בעצם אומר, בואו תחזירו את השעון הגרעיני הזה אחורה כמה שנים? כן, אני אומר קודם בואו נסתכל רגע על התהליך. בתהליך יש שני דברים מסוכנים שצריך למנוע, ואני מתאר לעצמי שראש הממשלה והנשיא דיברו עליהם הערב, לפחות נושא אחד הוזכר. אחד זה סוגיית הסנקציות. הסנקציות הביאו את האיראנים למסע ומתן, הם והאיום הצבאי האמין, הם המנופים שיש אל מול איראן. אסור להסיר את הסנקציות, וזה בדיוק מה שהאיראנים רוצים, בתחילת התהליך. האיראנים שהם נושאים ונותנים מצוינים, הם בעיקר נושאים, הם פחות נותנים. והם רוצים שהסנקציות יוסרו בתחילת התהליך כאיזשהו תהליך של צעדים בוני אמון, קטנים. אסור להתפתות לטקטיקה הזאת, צריך לשמור את הסנקציות לתהליך הסופי. כאשר הפרמטרים של ההסכם יהיו כאלה שיקחו את השעון הגרעיני אחורה, יהיה נכון להסיר את הסנקציות, אבל לא לפני זה. כלומר, דבר שני, okay, בנושא okay. התהליך, okay. זה תחימתו בזמן. Okay. האיראנים גם אלופים בקניית זמן, ואם הם מתכוונים למשוך את התהליך לאורך הרבה זמן, שיאפשר להם עוד יותר את הרחבת התוכנית, הפעלת הכור בעראק, ועוד מרכיבים נוספים בפרויקט, זאת תהיה מבחינתנו טעות קשה. דווקא פה הנשיא רוחני דיבר על 3-6 חודשים. אני הייתי לוקח את הסף התחתון של 3 חודשים, מנסה לעשות מסע ומתן אינטנסיבי, מנסה להגיע להסכם, לא נותן להם תהליך אינסופי. אז אני קוטעת אותך לרגע לשאול אותך, 3 חודשים, שזה זמן מאוד קצר, בהתחשב בעובדה שאתה מנהל מסע ומתן של שנים עם האיראנים, ששום דבר קרה, מה צריך להיות בהסכם הזה בתום שלושת החודשים? שקיפות מלאה בכל מה שקשור להשארת אורניום באיראן? תראי, פיקוח ושקיפות זה כמעט כבר סוכם. אם שמת לב להצהרות גם של אובמה בסוף השבוע וגם של רוחני, שניהם דיברו על פיקוח ושקיפות. הנקודה שאני רוצה להדגיש שזה לא מספיק. זה לא מספיק כי פיקוח ושקיפות הם בהנחה שההסכם נשמר. האיראנים
כבר הוכיחו שהם יודעים לא לשמור על ההסכם. אותו רוחני שהיום הוא נשיא איראן, היה נציגם למסע ומתן הגרעיני ב-2003, הפעם האחרונה שבה היה מנוף יעיל אל מול האיראנים, האיראנים מאוד חששו שהאמריקאים ימשיכו אחרי שתי השכנות שלהם, אפגניסטן ועיראק, לאיראן, ולכן הם הגיעו להסכם. הם הגיעו להסכם שבו הם מקפיאים את תוכניתם הצבאית ומוסיפים פיקוח על פי הפרוטוקול הנוסף. האיראנים ב-2005 או אפילו ב-2004 נסוגו מההסכם הזה. ולכן הנקודה שאני מאוד מדגיש בנייר הזה, היא שאסור להשאיר לאיראן את כל היכולת הגרעינית שיש לה היום. כי הקפאה היום זה לא כמו הקפאה ב-2003. ב-2003 הם הקפיאו, לא היה להם בעצם כלום. מספר בודד של צנטריפוגות וללא חומר גרעיני מאושר. היום יש להם 18,000 צנטריפוגות, מהם 10,000 מסתובבות, צנטריפוגות מתקדמות, חומר ל-7 עד 9 פצצות. את המרכיבים הגרעיניים האלה צריך לוודא שהם לא בידי האיראנים. שזה אומר מה, להוציא את הצנטריפוגות מאיראן? כן, זה לא רק דרישה של ראש הממשלה, זה דרישה של מועצת הביטחון. מועצת הביטחון אומרת להפסיק להשאיר, להוציא את יכולות ההשארה מאיראן ולהוציא את החומר מאיראן. כיוון שהאיראנים, ופה יש סיכוי ללכת להסכם, מצהירים שזה לא לנשק גרעיני, צריך בעצם ללכת עם הסיפור שלהם, אבל לוודא שהם לא יכולים להפר את ההסכם. והחומר שהם העשירו יצא מאיראן, יעבור לרוסיה, לצרפת, לסין, לאיזשהו מקום שהם יבחרו, יועבד שם לחומרים גרעיניים שלא יכולים לשמש לייצור פצצה, ואז אם האיראנים מפרים את ההסכם, זה ייקח להם לפחות שנתיים לייצר חזרה את אותם חומרים מאושרים שכן אפשר לעשות מהם פצצות, מה שיאפשר לעולם להתארגן ולטפל באיראנים שרוצים יכולת פריצה מאוד קצרה לפצצה. אבל זה מנטרל אותם כמעט לחלוטין, ואתה לוקח את האפשרות הזאת שנתיים אחורה. 3 חודשים זה זמן מאוד מאוד קצוב להגיע להסכם כזה עם איראן שמחייב אותה להוציא את כל החומר המאושר החוצה, שלהוציא את הצנטריפוגות החוצה. מה קורה בתוך 3 חודשים כאלה? אם אין הסכם. אובמה אומר פה, הוא אמר עכשיו בדברים, אנחנו לא הסרנו את האיום הצבאי מעל השולחן, אבל ראינו שהיה איום צבאי ברור בסוריה, והוא לא תקף בסופו של דבר, והוא הביא לאיזשהו הסכם בסוריה, אנחנו מיד נדבר על ההסכם הזה יעיל או לא, הסכם בלי סנקציה צבאית על סוריה. מה קורה בעוד 3 חודשים אם אין הסכם כזה? תראי, אני מאוד מקווה שראש הממשלה ברר עם הנשיא שני נושאים מאוד חשובים. מה קורה אם לא מגיעים להסכם? מהי האלטרנטיבה האסטרטגית הבאה לעצירת איראן? ומה קורה אם האיראנים מפרים את ההסכם? שני הדברים האלה מאוד חשובים, זה מופיע בנייר שלי, שראש הממשלה והנשיא ידברו עליהם, כיוון שזה היה בארבע עיניים, אנחנו לא יודעים אם הם דיברו, אבל אני מקווה שכן. אני בכלל מציע, גם בנושא הסורי וגם בנושא האיראני, לא למהר לשפוט לפני שהאירוע יתרחש. יש משפט עממי שאומר את הכסף סופרים במדרגות. אנחנו עוד לא במדרגות. יש פה קודם כל מסע ומתן, שלא בטוח שהוא יצליח, ואחרי שיהיה מסע ומתן, האם הוא מתממש. בסוריה, למשל, יש הסכם. ההסכם ליאת הוא הסכם טוב מאוד. האמריקאים תפרו אותו עם כל לסגור את כל החורים שאסד היה יכול להתחמק. למעט סנקציה. לא, זה לא נכון. אם הוא יתחמק, אין סנקציה צבאית? יש החלטת מועצת ביטחון. על פי פרק 7. פרק 7 זה הפרק שמאפשר להפעיל סנקציות דיפלומטיות וצבאיות. הרוסים אמרו שהם לא ייתנו לסנקציות צבאיות לקרות. ולכן זה נשאר בחוץ. זה לא נשאר בחוץ. האמריקאים תקפו הרבה פעמים בעשרות השנים האחרונות, גם ללא אישור מועצת הביטחון. אם אובמה היה רוצה לתקוף לפני 3 שבועות, הוא היה תוקף. ולכן אני חושב דווקא המודל הסורי בעיניי הוא מודל מצוין, בהנחה שהוא יתממש. ואנחנו כל הזמן צריכים לחשוד גם שהאיראנים או הסורים לא ימלאו את ההסכם, וגם שאולי מי שמאיים לא יממש את האיום שלו. אבל המודל הסורי הוא טוב, אני אגיד לך למה. הסכם בין שתי מעצמות העל, מגובה בהחלטת מועצת הביטחון, שאומר נשק לא קונבנציונלי, מושמד ולא קיים יותר. אם אני יכול ליישם את ההסכם הזה לאיראן, זה הסכם מצוין. עכשיו אני רוצה רגע לשאול אותך לגבי ניהול המסע ומתן. אמרת שהאיראנים, ואתה אומר את זה בוודאי גם מניסיון ומידע, האיראנים מאוד מאוד מתוחכמים בכל מה שקשור לניהול המסע ומתן. הם יותר נושאים ופחות נותנים. מה צריך להיות הרכב האנשים שינהלו איתם את המסע ומתן הזה? שהוא מסע ומתן אקוטי מבחינת העולם כולו. תראי, אני חושב שמי שינהל את המסע ומתן בשביל האיראנים זה שר החוץ, זריף.
איראני משכיל, דוקטור מסקוטלנד, היה שגריר איראן באום, מכיר היטב את הנושא, והוא ינהל את המשא ומתן. מולו צריך להיות מישהו בדרג של שר חוץ. זה יכול להיות אשטון, לידי אשטון, שהיא ניהלה עד עכשיו את ה-P5 פלוס 1, וזה יכול להיות שר החוץ קרי. מישהו בדרג הזה. אני חושב שיש יתרון במסע ומתן בלטרלי בין האמריקאים לאיראני. 30 שנה זה לא קרה. האיראנים לא כל כך רצו לדבר עם האמריקאים. האמריקאים לא רצו לדבר עם האיראנים. המסע ומתן שמנהלים אותו שישה שרי חוץ או שישה נציגים של מדינות שונות בהגדרה מאפשר לאיראנים הרבה מאוד תמרון, במיוחד שסין ורוסיה הם לא בעמדה של מדינות המערב, ומסע ומתן אמריקאי-איראני הוא בעיניי win-win עם אפשרות ללוז. ה-win זה שמגיעים להסכם טוב, another win או win נוסף זה אם ברור שהאיראנים רימו והם לא מוכנים להגיע להסכם, אז יש לגיטימציה לדברים אחרים. יש פה לוז, זה הגעה להסכם לא טוב. Okay. הסכם לא טוב זה הסכם שמשאיר בידי האיראנים צנטריפוגות, משאיר בידיהם חומר, הוא אפילו נותן להם רק את מבקש מהם את ההתחייבות שהם לא יעשירו מעל 5%. Okay. זה לא הסכם מספיק טוב. אני רוצה רגע לשאול אותך לגבי רוחני עצמו. אנחנו ראינו את האופן שבו רוחני התקבל בעולם, ראינו את הדיפלומטיה המאוד מאוד מתונה שלו, ראינו לעומת זאת איך הוא התקבל באיראן. האם לדעתך רוחני באמת מביא רוחות חדשות לאיראן? רוחני נבחר בגלל שהעם האיראני חיפש מבין שמונת המועמדים שאושרו על ידי המנהיג העליון, שהוא זה שקובע את ההחלטות. הוא נראה להם היחידי שיוכל לשנות את המצב. העם האיראני איננו מרוצה מהמצב. מצב באיראן לא טוב. אינפלציה של כמה עשרות אחוזים, אבטלה של כמה עשרות אחוזים, המטבע פוחת כמעט בחצי, כמעט ב-70%, עכשיו הוא עלה קצת בגלל הסיכוי להסכם, שחיתות, בעיות קשות של אי אמון במשטר האסלאמי, ולכן העם האיראני רוצה שינוי, ורוחני מבטא את זה. האם יש לו מספיק כוח פוליטי להתמודד עם השמרנים יותר באיראן, אלה שזרקו עליו אתמול נעליים, ולטובת מי יפעל המנהיג העליון שדיבר על גמישות הירואית? מה זה הגמישות ההירואית הזאת? אני, עם כל החשד שיש לי באיראני, ויש לי חשד כבד, שהם מנסים שוב לקנות זמן ולהתקדם בתוכנית הגרעין, חושב שצריך להעמיד אותם במבחן. ולכן אם נחזור לתחילת השיחה, אני בעד המסע ומתן, אני בעד ניסיון להגיע להסכם, וכמובן בעיניים פקוחות היטב, כדי לא להגיע להסכם רע. כי אתה אומר גם בין היתר, שגם אם בסופו של דבר לא יגיעו להסכם, מבחינת ישראל זה גם מצב מצוין, ומבחינת העולם כולו, כי הוכחנו שניסינו בדרכים דיפלומטיות, נשארה רק האופציה הצבאית כרגע, וכרגע היא מוצדקת. אני חושב שזה, הגדרה של מצב מצוין זה לא הגדרה טובה. באופן יחסי, כן. זה okay. ייתן לנו יותר לגיטימציה. תראי, ליאת, בשביל להניע, לקבל החלטה על מהלך צבאי, צריך לעשות בערך 4 דיונים עקרוניים חשובים. אחד, זה האם אנחנו בכלל יכולים. את הדיון הזה אנחנו לא עושים, אנחנו מניחים שכן, אחרת אין בכלל דיון. השאלה השנייה זה מה יותר מסוכן למדינת ישראל? איראן עם פצצה גרעינית או פעולה צבאית? מה לדעתך? דיון מאוד מאוד מסובך. אני שייך לאלה שחושבים שאיראן עם פצצה גרעינית יותר מסוכנת לישראל מאשר פעולה לעצור את זה. הדיון השלישי הוא האם מיצינו את כל האפשרויות האחרות. את הדיפלומטיה, את ההסכמים, את המערכות החשאיות שאף אחד לא לוקח עליהם אחריות, את שינוי המשטר, יש הרבה אסטרטגיות אחרות. אפשר ונכון לתקוף רק אם כל האסטרטגיות האחרות מוצו. והדבר האחרון זה מה מצב ההבנה, ופה אנחנו חוזרים לאירוע של הערב, בינינו לבין ארצות הברית. ארצות הברית היא בעלת בריתנו העיקרית, ארצות הברית היא התומכת הדיפלומטית צבאית במדינת ישראל, אם כי אנחנו לא צריכים אותה בשביל פעולה. פעולה אנחנו יכולים לעשות עצמאית. גם באירוע אחרי הפעולה אנחנו יכולים להתמודד איתו עצמאית. יכול להיות שאנחנו נגיע למצב כזה? אנחנו צריכים את ארצות הברית לעשור שאחרי הפעולה. לתמיכה הדיפלומטית במועצת הביטחון, להמשך הסנקציות על איראן, ולכן אנחנו לא יכולים לצאת לפעולה אם ארצות הברית מדליקה לנו אור, אני לא אגיד שאנחנו לא יכולים. זה יהיה לנו קשה אם יש אור אדום דולק ובהיר.
אם האמריקאים, אחרי שהם ניסו עם האיראנים, מחליפים את האור לא לירוק, אנחנו לא מבקשים ירוק, והם לא רוצים לתת ירוק, אבל לצהוב. האפשרות הפעולה, הדיון האחרון בשאלת יחסינו עם ארצות הברית בהקשרי תקיפה באיראן, הוא דיון יותר פשוט. אני רוצה לשאול אותך לסיום, דובר כל הזמן על כך שראש הממשלה יביא ככל הנראה לפגישה עם אובמה חומר מודיעיני חדש. הוא היה צריך להביא חומר מודיעיני חדש כדי לטלטל הנשיא האמריקאי. לישראל יש מה לחדש לארצות הברית בכל מה שקשור למודיעין מול איראן? יש פה תופעה מאוד מעניינת. בבסיס של היחסים אנחנו על אותו דף, על אותו מודיעין, ואת יודעת מה? על אותם הבנות מהמודיעין. זה לא תמיד היה ככה. ב-2007, כשהייתי ראש אמן, היו הבנות שונות לגמרי מאותו מודיעין. Okay. יש היום לדעתי שיתוף מלא ואותם הבנות. גם היעד האסטרטגי בגג של הבית הזה הוא אותו יעד. לא לתת לאיראן פצצה גרעינית. שניהם אמרו את זה היום מאוד ברור. איפה ההבדלים? ההבדלים הם בתפיסת האיום, שאצלנו היא הרבה יותר חמורה. מי בא עם איזה טראומה? אנחנו עם הטראומה של השואה, הם עם הטראומה של עיראק ואפגניסטן. מה הטיימינג האחרון לפעול? ומהו הטריגר? מהו העדק שבו יוצאים לקרב? אוקיי, ואנחנו נסתפק בשיא המתח בדברים האלה. אלוף במילואים עמוס ידלין, תודה רבה לך על השיחה המרתקת הזאת. תודה רבה לך.